כאן אפשר לראות את צח בלמי בפעולה קרבית. אנחנו באימון. כאן אתם יכולים לראות אותו. מסתער למטרה. הוא מסתער למטרה. הולך לעלות גבעה לא פשוטה עכשיו. דבר דומה לבוחן מסלול. עלית פה? אז מאיפה אתה חושב עליתי? תעלה כבר, נו! אפשר לראות אותו מנסה לעלות, אבל פוחד להחליק. אתה עשוי ממרגרינה, תאמין לי. הנה הקומתה נפלה עליך. חיה לבלי. בלי. בינו בלי. הוא חצה את התהום והוא עשה את זה.